שלום חברים, אני אריאל, וזה עופר, מי שנמצא לידי, אתם לא רואים אותנו, אבל יש עוד מישהו לידי, בסדר? ואנחנו נשחק היום בווי, בטניס, וכל סרטון בערוץ שלי אנחנו נשחק בכל מיני משחקים. אנחנו כרגע נשחק בשני שחקנים, עופר. אני האדומים, צריך לעשות חמש. התחלנו. הוא מתחיל עכשיו. יש כל מיני חבטות קטנות, יש מיני. יש חבטות מכל מיני סוגים, חבטת טיל. יש כאלה שקוראים לחבטת טיל בכל מיני סוגים. יש כאלה שקוראים לה מכת צוצו משהו. אני הכחולים ירין האדומים. יש. טוב, תקו. חוקים בטניס, אם הכדור יוצא מחוץ למגרש הירוק, אז זה נקודה ליריב השני. וגם אם הכדור פוגע פעמיים ברצפה, אז גם שני. וכמו שאמרנו, גם יש כל מיני סוגי חבטות. עכשיו נגיד, ניצחתי, אז יש לי נקודה. וזה שלוש נקודות. ועכשיו אני מתחיל, כי כל פעם זה מתחיל. יש יתרון למי שמתחיל, אבל זה לא תמיד. אני לא יודע נגד מי אתה משחק. כמו שאתם רואים, אנחנו משחקים בווי. כן. אני לא אתפלא אם עכשיו בתגובות יגיבו לשנינו מה, איזה משחק ישן אתם משחקים וכל מיני כאלה, אבל כן. עכשיו זה תיקו 30-30. כן, ואם מגיעים לתיקו של 40-40 זה מי שמנצח שתיים רצוף. עכשיו נגיד יש לי עוד נקודה. עכשיו הוא מתחיל. אני חובת אותי מספיק חזק. הנה, זה נגיד עכשיו, זה נגיד היה עכשיו התקפת מכת טיל. יש כאלה שקוראים לזה בכל מיני צורות. נגיד חבר אחר שלי קורא לזה מכת סופר, או כל מיני כאלה. טוב, הנה, עכשיו הוא ניצח. יש גם הילוכים חוזרים. מי שרוצה לראות, נשאיר את זה. עוד שבטר.
זאת גם אקדמיה. יש גם רשת, יש גם רשת, שרשת זה שאתה לא חובט מספיק גבוה. ונגיד אם זה פוגע ברשת אבל עדיין עובר אותה, אז עדיין עכשיו שזה כאילו עבר את החלום. יאללה עכשיו ניצח. ניצחתי אותו 3-1, אז יאללה ביי.